לגבי הנושא של אחדות ונפרדות, חוות האחדות וחוות הנפרדות. השאלה הנשאלת זה איך אפשר לחוות את שתיהם בבת אחת, ואני אסביר את העניין. העניין הוא שהמהות של העולם שלנו זה בעצם חוות הנפרדות. כל הנושא של רצונות. אתה רוצה ככה, רוצה ככה, זה הנושא של חוויית הנפרדות. עכשיו, הנפרדות, מה הכוונה נפרדות? רצון פירושו נפרדות. זאת אומרת, בן אדם אומר, אני רוצה את זה, זה נקרא נפרדות. למה נפרדות? כי הוא מצמצם את הרצון שלו לדבר מסוים, הוא מגדיר את הרצון שלו. אם בן אדם לא מגדיר את הרצון שלו, לא יכול להיות לו רע. מתי מתחיל להיות רע לבן אדם? ברגע שהוא אומר, אני רוצה דווקא את הדבר הזה. זה נקרא נפרדות. עכשיו, כל המהות של העולם שלנו, כל האינטראקציה פה 24 שעות ביממה, זה חוויה של נפרדות. שבן אדם אומר, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. עכשיו, זה מתכון, הסבל. למה רבי נחמן אומר שהעולם שלנו זה הגיהנום? למה? כי אתה רוצה כל הזמן דברים. זה, מה, איזה עונש יכולים לתת לבן אדם? שהוא ירצה. אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. ועכשיו, גם אם יש לך משהו ואתה רוצה אותו, זה גם עונש. כי טוב לך רק בגללו. בכל מקרה, זה נקרא חוויית הנפרדות. החוויה של העולם שלנו זה חוויית הנפרדות. עכשיו, יש גם את חוויית האחדות. מה הכוונה חוויית האחדות? שבן אדם אומר, אצלי הכל אחד. חי, מת, בריא, חולה, עשיר, אני. הכל אחד אצלי. הכל טוב באותו מידה. שזה חוויה אחרת, זה נקרא חוויית האחדות. שהכל אצלך בצורה אחידה. עכשיו, השלמות זה לא אחדות ולא נפרדות. זאת אומרת, כי אם אתה רק באחדות, אז עוד פעם, אז אין לך את הצד של הנפרדות. כי אתה, אם אתה כאילו תהיה, לא אכפת לי משום דבר, אז אין שום דבר, אוקיי? אין בזה, זה לא, אין מעבר. ואם אתה אומר, אני מאוד רוצה להתקדם בחיים, אז זה גם סוג של סבל. הרצון להתקדם בחיים זה עונש. בן אדם שהוא רוצה להתקדם בחיים, הוא ילד קטן, למה טוב לו? כי הוא לא רוצה להתקדם בחיים, אין לו לאיפה להתקדם. מתי הוא מתחיל להיות מדוכדך? כשאומרים לו, טוב, יש עכשיו מבחן שצריך לעשות, אתה צריך להצליח בזה, אתה צריך להצליח בקטע החברתי, אז הוא מתחיל להיות מדוכדך. זאת אומרת, העונש שלך מתחיל ברגע שאתה יש לך רצונות. עכשיו, הרעיון זה, ושניהם לא מאושרים. גם הילד לא מאושר כי הוא רוצה להיות כמו הגדולים שיש להם רצונות ומתפתחים, וגם המבוגר לא מאושר כי הוא רוצה להיות כמו ילדים שאין להם רצונות. זאת אומרת, צריך לשלב את שניהם בצורה כלשהי. מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אומר שבן אדם צריך להביא את עצמו למצב שבו הוא גם וגם, דבר והיפוכו. מה הכוונה? שמצד אחד הוא מיישר קו, הוא אומר, הכל טוב אצלי באותה מידה, הכל טוב באותה מידה ממש, הכל אחד, ואני לא רוצה שום דבר, ולא אכפת לי משום דבר, והכל טוב וזה, אוקיי? ומצד שני, שהוא אומר, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. שזה נקרא חוות אחדות ונפרדות בו זמנית. וזה דבר שאנשים לא מסוגלים לעשות אותו. אתה לא יכול בו זמנית גם להגיד, אני, הכל טוב לי באותה מידה, וגם, אבל אני רוצה דווקא את זה ולא רוצה את זה. אי אפשר. ואז השאלה הנשאלת, זה בעצם איך כן אפשר? איך בן אדם יכול כן להגיע למצב הזה? עכשיו, מה הסברנו בדיוק קודם על הנושא של האומץ? מה הסברנו? הסברנו על מצח הנחש. הנחש עומד כמו גוליאת כזה משוריין, אומר, תקשיב, אתה בחיים לא תצליח אחדות ונפרדות ביחד, אין אפשרות. או שאתה רוצה או שאתה לא רוצה. אין, אתה לא יכול להגיד, גם אצליח כל אחד וגם אני רוצה דווקא את זה. אין אפשרות. זה נקרא מצח גוליאת. גיבור גדול עומד מולך, אתה קטן, אתה אומר, נכון שאני רוצה, אבל לא יכול. מה, איך אני יכול גם להגיד הכל טוב באותה מידה וגם להמשיך לרצות רצונות? איך אני יכול? אבל יש את מצח הרצון. מה זה מצח הרצון? מצח הרצון, הכוונה, אם אתה תגיד, אני בכל זאת רוצה להשיג את זה, אתה תשיג את זה. איך זה יכול להיות? נכון? זה השאלה. השאלה זה איך זה יכול להיות. איך מצח הרצון יעזור? אז התשובה פשוטה. אם בן אדם יגיד, אני בכל מחיר רוצה להביא את עצמי למצב שבו תמיד יהיה לי טוב, ואף על פי כן אני אחיה את החיים כרגיל, הוא יצליח להשיג את זה. איך? מאוד פשוט. על ידי שהוא יחקור את שורש הרצון. מה הכוונה לחקור את שורש הרצון? אם בן אדם יגלה מה המהות של הרצון, מאיפה נוצרים הרצונות, הוא בסופו של דבר יראה במו עיניו שגם יש נפרדות וגם יש אחדות בו זמנית. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? האדם בחוויה האישית שלו חווה מקום וזמן. חווה נפרדות, אומר ימין ושמאל, לפני ואחרי, אוקיי? חווה נפרדות. חווה, נגיד, דומם צומח חיים מדבר,
פה יש ואין. כל הזמן האדם חי בחוויה של נפרדות. לכן האדם גם כן לא מבין, עכשיו, בן אדם לא יכול בבת אחת לחשוב שיש ואין זה אותו דבר. אתה לא יכול להגיד, זה גם ישנו וגם איננו בו זמנית. אי אפשר. או שזה ישנו או שזה איננו. או שאני רוצה את זה או שאני לא רוצה את זה. אתה לא יכול להגיד, אני גם הכל רוצה באותה מידה וגם אני רוצה דווקא את זה. תחליט. או שיש לך רצון שווה, או שאין לך. אתה לא יכול גם וגם. היש והאין נפרדים אצלך. אבל אם האדם יש לו מצח הרצון, מה הכוונה מצח הרצון? שהוא יש לו עזות פנים. מה זאת אומרת עזות פנים? הטבע של המציאות, שאתה לא יכול לעשות את זה. מבחינת הטבע של המציאות, מבחינת ההיגיון הרגיל, אתה לא יכול גם וגם. אתה לא יכול גם לרצות הכל באופן שווה, וגם לרצות דווקא דבר אחד יותר. אתה לא יכול להיות גם באחדות וגם בנפרדות בזמן. אין אפשרות. אבל אם אתה מספיק חצוף, אתה אומר, אז מה אם אי אפשר? אני אעשה למרות שאי אפשר. אי אפשר, אז מה? אני בכל זאת, על אפו ועל חמתו של אלוהים, אני אעשה שאפשר. למה זה אני אומר על אפו ועל חמתו של אלוהים? אלוהים כאילו אמר לך, אתה בן אדם, אתה לא יכול גם להגיד אני רוצה את הכל, וגם להגיד אני רוצה דווקא את הדבר הזה. אתה לא יכול להיות גם בחווה של נפרדות וגם אחדות בו זמנית, כי הוא צמצם אותך, אתה מוגבל, אתה לא יכול גם וגם. אבל אם אתה מספיק חצוף, אתה אומר, לא, אני יש לי מצח הרצון, אני בכל זאת אתעקש, ואם אתה מתעקש, אתה מצליח, למה? כי אז אתה מתחיל לחקור את הנושא של הרצונות שלך, מאיפה באים הרצונות, מה זה המציאות הזאת, אוקיי, אתה מנסה להבין את המנגנון, ואז אתה מגלה שבאמת, למרות שיש פה נפרדות שלמה, כן, למרות שאנחנו כאילו שם מדברים, וכל אחד חושב משהו אחר וכו', ויש גם הבדל בין מה שאנחנו מדברים עכשיו לבין מה שהיה אתמול, לבין מה שיהיה מחר, אבל מצד האמת, כל האירועים האלה, הכל מתרחש באותו זמן ובאותו מקום. מצד האמת, זה קשה להבין את זה, כן, אבל מצד האמת, כל המקומות בעולם נמצאים באותו מקום. כל הזמנים נמצאים, מתרחשים באותו זמן. כל הישויות הם בכלל ישויות אחת, ובו זמנית הם גם נפרדות. עכשיו, אם האדם ממש רוצה להגיע לאחדות של ההפכים, שהוא גם יוכל להיות באחדות וגם בנפרדות, שרק זה נקרא אחדות. רק זה נקרא אחדות. אם בן אדם אומר, הכל טוב, הכל טוב לי באותה מידה, הוא לא באחדות. הוא עדיין בצמצום, אומר, אני לא יכול גם וגם. אחדות פירושו שאתה שני דברים הפוכים. שאתה מצד אחד אומר, הכל טוב לי באותו מידה, כאילו אני, הכל טוב לי, כמו קיר, ומצד שני אני מדבר ועושה פעולות ומנהל עסק וכו' וכו'. עכשיו, אם אתה באמת רוצה את זה, למרות שזה לא אפשרת, אתה תצליח. איך? כל פעם, אם אתה תחקור ותתבונן, בסוף השכל של האדם יראה, מה זה נקרא לראות בעיני שכלך. אתה בשכל שלך, אתה בעצם תראה שיש פה נפרדות ואחדות בו זמנית. וכאשר האדם רואה שבעצם המציאות עצמה מורכבת מנפרדות ואחדות בו זמנית, אז השכל שלו משתנה, כי העניין הוא שהאדם פועל מתוך נקודות הנחה. האדם מניח שהנפרדות זה נפרדות וזהו. הוא לא מבין שאולי זה גם אחדות וגם נפרדות בו זמנית. אבל אם האדם בעין שלו, בעיני השכל, רואה וואלה, באמת, היש והאין הם אחד, אז זה משנה לו את כל החוויה שלו, את המציאות. כל חוויית המציאות משתנה. ואז ממילא, הוא גם רוצה וגם לא רוצה. כי אם אנחנו נסתכל על המציאות מהצד של אלוהים, אם אנחנו נסתכל על המציאות מהצד של אלוהים, מה זה אלוהים? אלוהים הכוונה הסיבה הראשונה, הכוח שמניע את העולם. אם אנחנו נסתכל על הדברים, הפרספקטיבה של הסיבה הראשונה, למה אני תמיד אומר צריך לחפש את הסיבה הראשונה? כי כשמבינים את הסיבה הראשונה, בעצם מסתכלים על כל המציאות בפרספקטיבה אחרת. כי אתה בעצם מבין שמצד אחד יש סיבה לכל דבר, ומצד שני אין שום סיבה לשום דבר. זאת אומרת, מצד אחד לא יכול להיות שיש סיבה למשהו, כי הכל אחד, עוד אין סיבות. אבל מצד שני, עובדה שלמרות שאין סיבות, בכל זאת יש ככה ואין ככה. כאילו זה כמו למציאות עצמה, מצד אחד הכל טוב לה, מצד שני היא רוצה את זה ולא רוצה את זה. עכשיו, אם בן אדם מבין את המהות של הסיבה הראשונה, מה זה נקרא מבין את המהות של הסיבה הראשונה? מבין את המהות של החיבור של ההפכים, שמצד אחד הכל אחד, ומצד שני, עובדה שיש לנו שינויים ונפרדות, אם הוא מבין את זה, אז הוא גם חווה ככה את המציאות. הבנו את העניין הזה? כן? יותר ויותר להבין, להרחיב את ההבנה. להרחיב את ההבנה של הצמצום. מה הכוונה להרחיב את ההבנה של הצמצום? הכוונה להתבונן על החיבור של המציאות לשורש שלה. לחקור כל דבר לשורש שלו. מה הכוונה? הצמצום, ההתהוות של הדבר, זה נקרא הצמצום. ההתהוות היא הצמצום.
יצירת הרצון, יצירת המחשבה, היא הצמצום של המחשבה או של הרצון. וברגע שבן אדם חוקר מאיפה באים הרצונות שלי, מאיפה באות המחשבות שלי, מאיפה באים הרגשות שלי, מאיפה הדברים, מאיפה האירועים קורים, אז הוא בעצם בעין שלו רואה שזה גם אחד וגם נפרד. וכשהוא רואה את זה, אז הוא גם חווה את הנפרדות כביטוי של אחדות. מה זאת אומרת? שכאשר הוא רוצה משהו, הוא חווה את זה כביטוי של הכל אחד. כאילו, אם אתה חושב שהמציאות הזאת זה דברים נפרדים אחד מהשני, אז ככה אתה גם חווה את המציאות, אתה חווה, אוקיי, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. אבל אם אתה מבין שכל המציאות כולה, כל הדברים הנפרדים האלה הם בעצם מהות אחת, אז גם אז ככה אתה גם חווה את הרצונות שלך. כשאתה רוצה משהו, אתה גם חווה את זה שזה בעצם ביטוי של אחדות. אז במילה אתה חווה את האחדות והנפרדות בו זמנית. מה נו? לא, יש...